מה אם הייתי אומר לכם שבנינו מערכת לכל הורי נינג'ה נגב בשביל לעקוב אחרי כל ילד בהתקדמות שלו, בהערכת מאמן ובמטרות. בואו נעבור מה קורה בפנים. בהתקדמות אפשר לראות את הצמידים שיש לנו בשיטה. כאן אפשר לראות את המשימות שצריך לעשות כדי להתקדם, את המסלול שהילד נמצא בו בכל צמיד, וגם מדדים פיזיים וההתקדמות בהם. אפשר לראות את ההתקדמות במדדים שאנחנו בחרנו כדי לקדם את הילדים ביכולות הנינג'ה, ועם יכולות נוספות כאלה. בנוסף, יש את הערכת המאמן. מעבר לעבודה הפיזית, העבודה בנינג'ה נגב היא עבודה רגשית חברתית. ובהערכת מאמן אנחנו יכולים לראות את ההפגנת ערכים ואת המקומות לשיפור בצורה מותאמת שהמדריכים מסמנים לילדים. בנוסף, במטרות, הילדים והמאמנים ביחד בונים מטרות, המטרה היא להתקדם בהם ולהצליח להגיע אליהם. מטרות עוזרות לנו להתפקס ואומרות לילד ללמוד גם איך הוא מסוגל להתמודד וגם איך להתמודד עם אי הצלחות. אפשר לראות משובים גם של המאמנים על המטרות השונות. וחלק מהמטרות הן גם מטרות רגשיות חברתיות, כמו לעמוד מול הקבוצה ולהעביר בכריזמטיות הרצאה ולקבל פידבק מעצים על זה גם כן. במערכת הזאת שאנחנו בנינו לכם אפשר לראות המון דברים על הילדים. בין אם זה על התוכניות מדדים שלנו, על הצבת מטרות ועל התוכנית השנתית שלנו, של העצמה. אני תמיר נאור ואני בניתי את המערכת הזאת בשביל לעזור לכם ההורים לקבל כמה שיותר ערך מוסף בחוג המקסים של נינג'ה נגב. אפשר גם לשמוע את שירי נינג'ה נגב, פלייליסט המלא, שירים שבונים ערכים חיוביים וחוסן. שיהיה בהצלחה, תמשיכו להיות נינג'ות. וזו בעצם המערכת שלנו, הורים יקרים. המערכת הזאת נועדה כדי ליצור את הקשר והחיבור בין ההורה לבין המאמן ועל התהליך שהילד עובר אצלנו בחוג. אנחנו נגרום לכל הורה לראות את התהליך של הילד שלו ובעצם להבין מה הם עושים באימונים, איך הם מתקדמים ואיך הם משתפרים. בעזרת המדדים הפיזיים שהמאמן הולך למדוד לכל ילד וכל ילדה במהלך החוג, במהלך השנה, ולהזין אותם באפליקציה שלנו, שאתם תוכלו להתעדכן בלייב ולהיות מעודכנים לתהליך של הילד או הילדה שלכם. אנחנו כאן בנינג'ה נגב רוצים לקדם את הילדים ולגרום להם להאמין בעצמם, וזאת המטרה המרכזית שלנו, וככה בעזרת האפליקציה שלנו אנחנו נוכל לחבר גם אתכם ההורים לתהליך. אז הולך להיות מדהים, ניפגש, בעזרת השם, אוהב אתכם.